כן. אני אחזור. כן. אתה צריך להבין מה המטרה של העמידה. המטרה של העמידה זה לעשות תיקון של פרצוף, אם זה בבוקר, פרצוף רחל, פרצוף יעקב. או אם זה בצהריים, זה גם פרצוף לאה ופרצוף זר או פרצוף ישראל. עכשיו צריך להבין שהכל דבר יש כמה מדרגות. תתחיל להגיד פה בבוקר, אם זה עמידה של הבוקר, אנחנו רוצים למשוך מאיפה? מתבונה לזה. אוקיי? עכשיו יש כמה פחתים. מאיפה מתבונה? מני לתבונה. מני דתבונה לאיפה? לני דבינה דזה. בדרך כלל אותו כתובת למעלה, אותו כתובת למטה. רק פה יש הבדל. למה? בכל השבוע, בכל החול, אנחנו מתקנים את הפרצוף נאי דבינה דזה. ערב שבת זה יהיה חגת דבינה דזה. אחר כך עד הבוקר יהיה קטעי חוכמה בינה של בינה דזה. אחר כך שבת, בינה מתקן, בשבת בוקר אנחנו מתקנים את הפרצוף חוכמה דזה. זה נאי, אחר כך זה חגת, אחר כך זה חב"ד, אחר כך זה קטע, אחר כך במנחה של שבת אנחנו מתקנים את הקטע של הזה. זאת אומרת, כמה מדרגות. כל החול, נאי דבינה, אחר כך ערב שבת ושבת בוקר זה חגת וחב"ד של בינה, אחר כך בינה מתחילים עם החגת דזה, אחר כך עם החב"ד דזה. טוב? עכשיו, מנאי דתבונה לנאי דבינה דזה. מבינים? זה פה הכתובת, מה שאנחנו רוצים להמשיך עכשיו, מאיפה עוד? יש עוד פחת. מאיפה נאי דתבונה? מה? הבינה דנאי דתבונה. אז גם בנאי יש בכל פרצוף, יש כל המדרגות האלה, כן? יש כל הספירות ויש כל כמו שלוש הספירות השלישיים של נאי, של חגת, של חב"ד. טוב, בינה, אני מושך מבינה לנאי דתבונה, למה? לבינה דנאי דבינה דזה. אוקיי? עכשיו עוד פחת, מה אני מבין? בדיוק שזה מה ההבדל בכל הברכות. בברכה הראשונה אני מושך את החוכמה. זה חוכמה דקטר, זה רק נגיד איפה זה חוכמה דבינה, דנאי דתבונה, כן? לפה, לחוכמה גם כן, אותו כתובת, דבינה, דנאי, דבינה דזה. כן? עכשיו יש עוד פחתים פה, מה זה וק, מה זה אחור דאחור, זה קצת אחרי. עכשיו, מה אני מושך? אני מושך פה מה שקוראים קל צמא. מה זה קל צמא? זה כלים, זה לבושים, צלמים ומוחים, בדיוק ואורות. כן? עכשיו, כל השמות האלה זה אורות. כן? זה המוחים. לא, ולא כותבים כל הפחתים, בדרך כלל יש לנו רקע אורות והמוחים. עכשיו, זה רק כלים. עכשיו, מה אני מושך? אני מושך פה. זה האורות, זה סלמי המוחים. י' זה המוחים, י' דקסה. נרנחי זה כל זה. ועם עוד ו' להוויה. זה מה שאני מושך. איפה אני מושך? אני מושך לכלים, כמו אמרנו פה, וק. מה זה וק? שש תחתונות, זאת אומרת מחסד עד יסוד. פה אני מושך, איפה? מושך בחסד. ראשון, זה, אתה עושה, זה חסד, כן? בנקודות של חסד. לכלי של חסד. אחר כך פה יש לי את הגבורה, לכלית גבורה. של מי? זה זה. זה זה, כן? ופה אותו דבר, זה תפארת, איפה? לכלית תפארת. זאת אומרת, מה עשיתי? הבאתי את האורות עם המוחים, מהספירה חסד, גבורה ותפארת, מנאי דתבונה, למה? אותו דבר, נאי דבינה דזה, בכלים.
עכשיו את האורות לכלים של זה. בדיוק, עכשיו יש לי גם זה, יש את אני של נצח, הוד ויסוד. אותו דבר, זאת פעם זה כתוב פה, אני מושך מאצל נצח, וכלי נצח וזה. פה זה אותו דבר, זה בא מתגבולה, כן? את האורות והמוחין של הגבורה, סליחה, של עוד, איפה בכלי של עוד וזה, ואותו דבר, יסוד. טוב, עשיתי פה, מה הכוונה שלי? להביא את האורות מלמעלה, מהכתובת הזאת, לכתובת הזאת. וזה כמו הבלופרינט של הכוונה. מה זה? הבלופרינט, הפלן. הפלן, התוכנית. התוכנית, אוקיי? זאת אומרת, מה לומדים? ממשיכים אורות לכלים. אבל מאיפה? מהנאי של הבינה. גם צריך, זה לא רק אתה בבינה, בדיוק, לא לעשות טעויות. מבין? זה למה צריך לדעת, זה לא כמו משהו אוטומטי. כמו אתה עושה, אוקיי, זה A פלוס B פלוס C פלוס Z, לא, אתה צריך. אם אתה חושב או אתה מכוון, אתה מושך פה מבינה, וזה לא בחוכמה, זה טעות. זה לא טוב. הבנת? כן. אז אולי בשביל מתחילים אפשר לכוון רק את ההתחלה, אבל לאט לאט להוסיף. אתה יכול, כן, אבל מה שאני רוצה להגיד, זה לא רק טכניקה. כן. זה גם הבנה. הבנה, כן. וגם הרגשה. מבין? ואתה מבין בדיוק. עכשיו מה עשיתי? הבנתי את כל האורות מפה לאורות מפה. אבל זה רק מילה ברוך. וגם מילה ברוך לא גמרתי. ברוך אחר כך, אני צריך זה לזה. אני צריך למשוך לנוגבה. אבל ההבדל, לנוגבה אני מביא כל המוחים והאורות. לנוגבה בבת אחת. אבל אמרתי, אני צריך לבנות אותה. איך לבנות אותה? יש כל הפחתים, אחד אחד. איך אני מושך כל האורות. מזה, מזה, הכל. איך אני מושך כל האורות, זה כתוב. ביסוד לזה, לדעת דנוגבה, אחר חמישה גבורות. יש כל הפחתים האלה, זה לקח הרבה זמן להבין. אבל אני מביא אחר כך כל האורות לנוגבה. טוב, בוא, חוזר עכשיו עוד פעם. אני צריך להבין מאיפה מניע דתבונה, עם כל הפרטים, אורות, מוחין, איפה, לכלים של אותו אורות, אני יודע בנקודות איפה זה, אוקיי? אז המשכתי לזה, לשש ספירות. אחר כך אני מושך לנוגבה, פה. אחר כך עם כל הפרטים, כסר לבנות אותה, כן? אחר כך, אתה. מה ההבדל בין לא להקרא? איזשהו סבק, תגיד סבק, סבקה. אז הבנת את הכלל. המהלך, כן, הבנת את המהלך. פה להמשיך את הווק. מה זה הווק? 6 תחתונות. אבל 6 תחתונות, זה גם מה שלמעלה. 3 ראשונות. ואתה, אני מושך 3 ראשונות. באותו דבר, וגם לתבונה. אתה רואה פה, אתה יודע, זה חוכמה, בינה ודעת. כן? אותו דבר, חוכמה בינה ודעת, מוחין, אני מביא לכלי דחוכמה, כולם, וזה לכלי דבינה. אתה רואה? אני מכוון על האורות, מכוון על המוח הזה, איפה אני מביא אותו לכלי דבינה. אחר כך, אותו דבר לתפארת. אחר כך מתפארת פה למלכות, איפה? לגר דמלכות, 3 קולות דמלכות, מביא עוד פעם לחגת דמלכות, אחר כך לנאי דמלכות ודנוגבה, זה אותו דבר. עכשיו, יש עוד אורות שאני מושך, גם זה רק לנוגבה. אחר כך, עכשיו אנחנו משתנים את הכתובת למעלה. בראשונה זה היה בתבונה, עכשיו זה מייסס, חל סבא. אתה רואה? עכשיו זה אותו דבר פה, אבל עכשיו אני מושך מישראל סבא. אני מושך לישראל סבא, אותו דבר, כל האורות פה, 6 קצוות, אני מביא אותם, המוחים. של זה. כן, אני פה בזה, כתוב זה, רק זה.
מה עשיתי עכשיו? בהתחלה הבאתי את המוחין מתבונה, נהי דתבונה לזר. עכשיו אני מביא מה? את אותו דבר, אבל מישראל סבא. מישראל סבא יותר למעלה. מה ההבדל? תבונה זה אימא, ישראל סבא זה אבא. זה אבא, כן. טוב, אז אני מביא את זה. אותו דבר, אותו אורות לנוגבה, זה הנוגבה. מביא לה. אחר כך יש פה באתר, יש גם, אמרנו 6 קצוות, עכשיו זה קר, זה גר, כן? עכשיו ברוך אתה זה קריאה, השם, תקיפה, 1 ו2, כן? אני מושך עכשיו מה? את הגר בנהי וישראל סבא, מכל הפחתים האלה, כן? אותו דבר, אני מביא את הגר, לחוכמה, הרקר לבינה, הרקר לתפארת, ואני מקבל לנימה, אני חושב על זה, אתה מבין? ואני כמו מרגיש, מה בדיוק אני מרגיש? זה הולך פה, זה הולך פה, אותו דבר, עכשיו, אחרי תפארת לגר דנוגבה, לחגת דנוגבה, ונהי דנוגבה. ופה מה עשיתי? התחלתי בהתחלה להביא כל האורות האלה. מזל טוב.